שם זה קשה, חושב לבטר, אתה אלוהי טיפוס שלך בשיניים, הופך שולחנות, לעתים רחוקות, חזר כדי לנקות, תרוצה עם קצת מים, בבית קפה בפינה, אוכל הופעה, בין השכבות של האוגר, מוחאים לך כפיים, שזה נגמר את הבחור, מחפש איזה תירוץ, רק לא לחזור למהירות שקדע לך בבית. אתה אומר, תחכה לך והסתדר, מחר בבוקר פתאום אין לי עוד קדש, מפקד. אתה אומר, תחכה לך והסתדר, מחר בבוקר.